ומה עושים כשהדיאטה, מה עושים כשהדיאטה לא עובדת? ממציאים כזו שלא יכולה להיכשל, זה נקרא ביט בייט, פיתוח ישראלי שממש לוחש לכם באוזן. מה לאכול, מה לא לאכול, איך לאכול. מעיין פרילוק, שלום. שלום דובי. ואת בדקת את הביט בייט הזה בידייך ממש. כן, דובי, האוזנייה הזאת היא הקטנה, כן. אנחנו נשים אותה באוזן, והיא תעזור לשמור עלינו חטובים ורזים. לא. הכל באמצעות מיקרופון וחיישנים שנמצאים בתוכה, וברגע שנכניס אותם לאוזן, היא תספור למעשה את כמות הביסים שלנו, את האיכות שלהם, ואם נגיד לה את סוג המזון, היא גם תדע לנתח מה אכלנו וכמה אכלנו, ובכלל את הרגלי האכילה שלנו. אז אני יצאתי לבדוק. טוב איתי, מה אני עושה? שם את האוזניה באוזן? שמו אותה באוזן. אוקיי. ומתחילה לאכול. אז עכשיו אני אומרת לה ש... את אוכלת סלט. סלט. זהו, להתחיל לאכול? טוב. אז בואו נספור את הביסים שלי רגע. וואה. האוזניה תספור לך את הליסות שלך, היא תספור את כמות הביסים שלך. את תגידי לה גם מה את אוכלת, והיא גם תדע בדיוק כמה קלוריות. זה משנה אם זה ביסים קטנים או גדולים, כי פעם בא לי ביס קטן, פעם בא לי ביס גדול. המערכת יודעת לפי כמות הלעיסות והצלילים שלהם, אנחנו יודעים גם להעריך מה גודל הביס. זה? חיבה ביסים. עכשיו, מה קורה באפליקציה? אנחנו רואים שאכלת קצת מהר מדי. מהר מדי? כן, יותר מדי מהר, לאט לאט. ואני בהיריון. אוקיי, אז בסדר. זה מותר. ואיכות הלעיסות שלך הייתה לא רעה בכלל. ובמסך הזה אנחנו יכולים לראות גם בדיוק את כמות הקלוריות שצרחת. אז את צרחת עכשיו 55 קלוריות לפי המערכת, ויש לך עוד יתרה להיום, אז את יכולה להמשיך לאכול בתיאבון. זה החלק הכי חשוב. לגמרי הכי חשוב, אבל היית צריכה לעזור לחיישן הזה לדעת מה את אוכלת. כן, דובי, זה עדיין אהב טיפוס, יש עוד כברת דרך. הם מגייסים כרגע באתר גיוס המונים, באינדיגוגו, יעד של 60,000 דולר, ואוזנייה כזאת תעלה 119 דולר למי שרוצה לתרום מראש, ואתה צריך לקוות שבאמת עד יוני, התאריך המובטח, הם באמת הצליחו להשיג ככה שהיא תתפקד בצורה מושלמת, זה עדיין לא שם. אבל הסיפור הזה מתחיל מאיתי, שהיה בחור קצת שמנמן ורצה לרזות. עליתי, את יודעת, עם השנים צברתי עוד ועוד קילוגרמים, ואז לפני שנה וחצי נפל לי הסימון, הלכתי לדיאטנית. הבעיה הייתה שזה לא היה שם שום אלמנט טכנולוגי שעזר לי בהורדה במשקל, ואז כל הרעיון של ביט בייט בעצם התחיל. האוזנייה שלנו, מה שהיא עושה, היא בעצם גורמת לך להיות מודע, כי לדוגמה, מספיק שאני אוכל לאט יותר, או ילעס יותר, על אותו אוכל בדיוק, אני אצרוך 12% פחות מהקלוריות מארוחה רגילה. תגידי, למי שקצת מציק לו שהאוזן שלו אומרת לו מה לאכול, מה לא לאכול, יש כפתור און-אוף כזה לאוזנייה שמפסיק את הסיפור? כן, תראה דובי, אני לא אגיד לך שזה הכי טבעי בעולם להכניס את זה לאוזן. מצד שני, דובי, בשביל להיות רזה, אני עשיתי דברים יותר קיצוניים, אז אתה יודע. מי, קודם כל בוא נגיע לחדר לידה, אחר כך נתחיל לרזות או לחשוב מה הלאה. זה נכון, על אחרי. מעיין פרילוק, תודה רבה. תודה, דובי.